We're still assessing the complete damages, but I can tell you that no loss of life, no injuries as well. And that is because of the capabilities of our air defense system. Iran shigra etmol ke-200 tilim le'ever medinat Israel. Iran takfa merchavim ezrachim ve-sikna chaye ezrachim rabim. Odot li-itnagut ezrachit nechona ve-le-agana me'od echutit, ha-nezek katan yachasit. Anachnu nagiv. אנחנו יודעים לאתר מטרות חשובות, אנחנו יודעים גם לפגוע בצורה מדויקת ועוצמתית. יש לנו יכולות להגיע ולתקוף בכל נקודה ונקודה במזרח התיכון. ומי מהאויבים שלנו שלא הבין זאת עד עכשיו, יבין זאת בקרוב. ערב החג, צה"ל נלחם ותוקף בכל הזירות. חיילי צה"ל יציינו את החג בעזה, בלבנון, ביהודה ושומרון, ובכל הגבולות, בכוחות מתוגברים ובכוננות צי. אנחנו נלחמים ויודעים שהחג הזה לא שלם בלי החטופים. אנחנו מחויבים להמשיך ולעשות הכל בכדי להחזיר אותם.